שלום וברוכים הבאים לפודקאסט המתכננת, כי בעיניי עיצוב טוב מתחיל בתכנון מעולה. כאן לא תשמעו על בתי פאר ותקציבים בלתי נגמרים. כאן מדברים על דירות אמיתיות של אנשים אמיתיים, בדגש על דירות קבלן, שיפוצים וההתלבטויות של כולנו. שמי סמדר רוזין, בעבר עסקתי בתיווך נדל"ן, ובעשור האחרון אני מלווה משפחות בתכנון ועיצוב פנים. חלק ניכר מהחיים שלי גרתי בשכונות בבנייה לצד דירות יד שנייה, וראיתי מקרוב את כל השינויים והתמורות. איך נראות דירות קבלן היום לעומת פעם, ואיפה אנחנו כקונים צריכים לשים לב כדי לא להתפשר על איכות החיים שלנו. בפודקאסט הזה נדבר בגובה העיניים, נביא אנשי מקצוע מהשטח וגם לקוחות, ונשתף בתהליכים אמיתיים הקשורים לתקציב, מיקום, פרקטיקה אל מול נראות, וכל מה שנוגע בדרך שבה הדירה שלכם תהפוך לבית.